ששמע דבר. אבל בוא נאכיל אותם, תביא לה ביד. תביא לי. רוצה להביא, אני אביא לו. בואי לידם. בואי תראי איזה חמודים. одной монетой. אני מצלם, אני רוצה גם לצלם אותך אבל. בואי ליד הקנגרו. בואי. какие хорошие. תראי איזה חמודים. Погладь, Тамарочка. Смотри, как мама гладит. Ой, она боится, дурочка. Он не боится. бой. Боится? Ой, какие хорошие. Ма, ты смотри, как они, как собачечки. Смотри, ма, погладь. Класс, он любит. Давай погладим. Давай, мама, не погладим. אמרת, תלטפי אותם, תראי איזה חמודים. יכולה ללטף את הקנגרו. כוס הדג, אין שקל. אין שקלים. לך אין שקל. אין לי? פעמיים. יש סתם, אני אלך לזה, לפרוט. אז עכשיו את תלכי. לא משנה, אפשר להביא להם, הנה, אפשר קצת מפה עץ עלים ולתת להם.